מזל טוב. וואו. קדימה, דוד יואב, קבט הנרות. ואל תחשוב לאכול אותה, אסור לך סוכר. הנה, אותי כבר קיבו. מזל טוב. נו, אז הפרישה מתקרבת, אה? ספר לי על זה, הכל כבר מתוכנן. לקנות דירה לכל ילד, להקיף את העולם במטוס, לכתוב קוקוסים, לדוג לוקוסים, לרכוב על סוסים וליהנות מהחיים. לא שכחת מישהי? גם את רוצה לבוא? יאח, איזה כיף בפנסיה, חיים את החלום. דולצ'י לורי. מי זה? אל תתרגש ממנו, הוא תמיד מגיע בלי להודיע. לפנטז על הפרישה זה כיף ונחמד, אבל כדי להגשים את הפנטזיה, זה הזמן להתכונן. התכוננתי, קניתי קרם הגנה. לא לזה התכוונתי, בואו איתי. הפרישה היא הזמן שלכם לנוח ולענות מהחיים, אבל היא לא רק פנאי וטיולים. חשוב לדעת שבדרך כלל פרישה מלווה בירידה בהכנסות ובעלייה בהוצאות. למה להחזב בן אדם ביום ההולדת? כי זה בדיוק הזמן לקבל את ההחלטות החשובות לקראת הפרישה. אני באמת מתלבט, הוואי או אלסקה? לפני שתחליט לאן לטוס, יש החלטות קצת יותר חשובות. כמו מה? כמו למשל להיפגש עם מומחה פנסיוני, לבדוק מה יהיו ההכנסות העתידיות מחסכונות, מפיצויים ומביטוח לאומי, להחליט אם למשוך את כספי הפנסיה כקצבה או כסכום חד פעמי, לשנות את ההשקעות לאפיקים סולידיים, להכין צוואה ועוד מגוון החלטות. הוא עוד לא בן 70, כבר להכין צוואה? אני יכול לקבל את האוטו שלך? למה להלחיץ? יש לנו עוד זמן עד הפרישה. וזה בדיוק הזמן לקבל החלטות ולהיערך. ככל שתקדימו לטפל בכל העניינים האלה, תוכלו לפרוש בראש שקט וליהנות מהחיים החדשים שלכם. אז לא הבנתי מה אתה אומר. הוואי או אלסקה? רואים שאתם מאותה משפחה. זכרו, רגע לפני שפורשים, מתכוננים לחיים החדשים. דודה ירדנה, את רוצה עוד פרוסת עוגה? כן, בשמחה. לי אין בעיה עם סוכר. פעם אחרונה שאני לוקח אותך לפנטזיה שלי.